ואנחנו נעבור הלאה. אני מקווה שכבר יש איזושהי תחושה, אולי זו תחושה של הפעלה קצת של שרירים, ובאמת הפעלנו עכשיו אזורים שפחות פחות מוכרים בהפעלה שלהם, פחות משתתפים ביום יום בתנועה. בגלל זה אנחנו עושים את האימון שאנחנו עושים, בגלל זה אנחנו עושים את השיעורים של התנועה החופשית, ובכללי כמובן כל פעילות גופנית יכולה לתרום. כמובן שפעילות שהיא באה לצורך שחרור ועל בסיס שחרור ומתוך שחרור, אז היא תתרום לשחרור, היא תעשה את התוצאה הזאת, היא תביא אותנו לשם. שחרור בא כתוצאה מפעולות שמשחררות, תנועות שמשחררות. התפקיד שלנו ושלי איתכם פה זה לחפש ולהביא לכם את התנועות שמשחררות. תנועות מאומצות, לא כרגע, לא בבית ספרנו מה שנקרא. עכשיו אנחנו נעבוד על הנשימה ועל עמוד השדרה. אז כל תרגיל שאנחנו נעשה מעכשיו, אני רוצה שתכניסו קצת את העלייה למעלה של הקודקוד, והסנטר קצת כלפי מעלה, ממש כמה מילימטרים, כדי לפתוח ולמתוח את עמוד השדרה. התרגיל הראשון שלנו יהיה עלייה עם יד אחת וירידה, דחיפה למטה עם הכף יד השנייה. חלקכם כבר מכירים אותו טוב מאוד. אנחנו עשינו את זה בכמה וכמה אימונים שלנו, כמה שיעורים. יד אחת עולה, כף יד ננעלת ממש לכיוון התקרה, לא לעשות ככה, ממש לנעול 90 מעלות. תחשבו שאתם רוצים לשים פה כוס, ואתם רוצים שהכוס תעמוד. כמה שיותר ננעלת, והיד השנייה גם 90 מעלות כלפי מטה. ואנחנו מורידים למטה בנשיפה, מהאמצע שהידיים עוברות אחת את השנייה, אנחנו מחליפים לשאיפה, והידיים מתחלפות. למטה, נשיפה, עד שהידיים עוברות את האמצע, ושאיפה. אוויר נכנס, נשיפה, יורדים, עד שהידיים מתחלפות, שאיפה, שאיפה, אוויר נכנס, תזכרו שהאצבעות מתוחות, ובואו נוסיף לזה את התנועה הקטנה הזאת עם הראש, קודקוד פשוט מושך למעלה בשאיפה. שאיפה קצת, תסתכלו, אני אעמוד מהצד, קצת, אתם רואים, אני עולה עם הקודקוד, קצת מושך למעלה ואחורה, ונשיפה אני חוזר, משחרר את הקודקוד, את הגב, שאיפה קצת, קודקוד למעלה ואחורה, חוזרים. אז יש לנו בעצם קודקוד, אתם יכולים גם להתרכז שהסנטר טיפה יעלה, לא הרבה, לא ממש להסתכל לתקרה, קצת כמה מילימטרים. למעלה. למעלה, נשיפה, למעלה, נשיפה. מעולה, אני רואה את חלקכם עושים בצורה ממש נפלאה. אנחנו נסיים את התרגיל.
ונעבור לישיבה על כיסא. ישיבה על כיסא, ספה, כל מושב שיש לכם. אני לוקח את הכיסא, the trusty chair, זה הכיסא הנאמן שלי, וקצת נוריד את המצלמה, שנוכל לראות יותר טוב. בישיבה על כיסא, אנחנו ניקח יד אחת ונתפוס במותן השנייה. זה ייתן לנו קצת מתיחה של הגב, אתם רואים? ועם המשענת אפילו, אם אין לכם משענת או שאתם על ספה ויש פה כבר קיר, אפשר להתקדם קדימה. אפשר להתקדם קדימה על המושב, יד אחת מעבר למותן הנגדית, והיד השנייה מאחורה תופסת כמה שאפשר אחורה את המותן, או שאפשר להיעזר במשענת של הכיסא. זה נותן לנו מתיחה קלה, ובתוך המתיחה אנחנו מרימים קצת את הקודקוד, כמו שדיברנו בתרגיל הקודם, קצת מרימים את הקודקוד בשאיפה ונשיפה, מורידים. מרימים את הקודקוד ואת הסנטר, ולמטה נשיפה. ועוד פעם שלישית, מעלים ונשיפה, מצוין. חוזרים בעדינות לאמצע ולצד השני. תופסים את המותן הנגדית, המשענת או מאחורה את המותן השנייה, גם אפשרות, או את המשענת או את הקיר, ואני נותן קצת מתיחה, סיבוב של כל הגב. מפה, ברגע שנוח לנו והצלחנו לייצב את הנשימה, למעלה בשאיפה, קודקוד למעלה, ממש מילימטרים בודדים, אולי סנטימטר 2, באמת לא צריך יותר מדי, ולמטה חזרה. למעלה בשאיפה, וחוזרים בנשיפה למצב הרגיל. פעם שלישית, וחוזרים. חוזרים לגמרי לאמצע. אני מקווה שיש כבר ממש הרגשה של מתיחה, תלוי כמה ולמי, אבל מתיחה בעיקרון קצת פה, באזור הכתף והחזה, וגם כמובן שבאזור המותן והגב התחתון זה בעצם הדבר העיקרי פה. זה הפיתול פה, הוא נותן לנו גם מתיחה וגם נשימה שאנחנו מזיזים מהמתיחה הזאת, מזיזים את הגוף. העניין פה זה לא רק להישאר באיזושהי מתיחה, העניין פה זה לזוז ממנה ולבדוק את הטווחים שם ואת היכולות. אנחנו נעשה את כל זה עוד פעמיים, זאת אומרת משני הצדדים פעמיים. אז נעשה צעד, זה בעצם 4 פעמים, שני צדדים פעמיים, בסדר? נתחיל מהצד הראשון, יד למותן הנגדית, יד שנייה תופסת, אני מזכיר או את המותן מהצד הזה, או את המשענת, או את הקיר, גם אפשרות מתיחה, ומפה נשימה. שאיפה, הקודקוד עולה קצת למעלה, הסנטר טיפה עולה למעלה, נשיפה. שאיפה, נשיפה חוזרים. שאיפה, נשיפה אנחנו חוזרים. וחוזרים לאמצע. אותו דבר מהצד השני, 3 נשימות, אבל נשימות עמוקות, ברגע שכבר נכנסנו למצב שהמתיחה מורגשת, היא לא צריכה להיות חזקה מדי, היא לא צריכה להיות אינטנסיבית, אבל זה צריך לקרות.
התייצבנו, נושמים תקין, ואז מתחילים שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, מעולה. נעשה עוד סיבוב שלם, נחזור לאמצע קודם כל, עוד סיבוב שלם, יד אחת הולכת מעבר למותן הנגדית, תופסים אחורה, מסתובבים. אני תמיד כשאני עושה את זה בעצמי, ואני עושה את זה בעצמי גם באימונים שלי, רגילים, כשאני עושה את זה בעצמי, אני תמיד קודם כל, כשאני נכנס לתנוחה מסוימת, אני בודק שהבטן משוחררת לנשום. אם אני פה ואני לחוץ ואני לא יכול לנשום בכתפיים למעלה, אז זה לא ישיג את התועלת שאנחנו רוצים. אז אני מנסה להפיל את הכל בכתפיים, לבדוק שעד הבטן ממש עובדת ונושמת. מפה כבר אפשר להתחיל באמת לנשום, לעשות את התרגיל של הנשימה. שאיפה, נשיפה, משחררים. שאיפה, נשיפה, משחררים. ופעם שלישית. מעולה, חוזרים צד הזה ומסיימים בחלק האחרון של הצד השני, פעם אחרונה, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, יופי. כבר יש איזשהו הבדל, במיוחד בגב התחתון, במותן, עשה איזושהי פעילות שם. מי שיכול להרגיש, באמת מוזמן להגיד ולבטא את זה בסוף השיעור, שיפתח קצת זמן לשאלות ותשובות. ושוב, כל מה שאתם רוצים ככה, באמת דיון, או פשוט לשתף את מה שהיה לכם, מה שעברתם, גם בשבילי לדעת באמת אם זה עובד טוב, אם זה דברים שגם ככה בזום קל להעביר אותם או פחות קל, זה חשוב, זה באמת חשוב, כי זה לא רק לעשות תרגילים, זה באמת הדרך של איך עושים אותם, מה זה נותן לנו, ואיך זה עושה באמת שינוי אמיתי. ואני עברתי את השינוי הזה, אנשים שאני מאמן עוברים את השינוי הזה, ואני רוצה שגם אתם תעברו אותו. זה חשוב וזה אפשרי, זה באמת אפשרי. קודם כל תדעו שזה אפשרי, משם זה רק עניין של קצת השקעה, קצת פה, קצת שם, יד פה, יד שם, רגל פה, זה לא בעיה, באמת. תרגיל הבא, אנחנו ניקח את הידיים בגובה מפתח הלב, אנחנו משלבים ומעלים למעלה. כמובן שמוסיפים על זה גם את התנועה של הקודקוד כלפי מעלה, ובנשיפה מוציאים אוויר, הידיים חוזרות מהצדדים. שוב, משלבים ידיים, בגובה מפתח הלב יש פה סיבוב של כפות הידיים ופנייה כלפי מעלה, בשאיפה. ובנשיפה אנחנו מורידים מהצדדים. חוזרים שוב, לא צריך קדימה מדי, ממש צמוד לגוף, אני רק מסובב קצת, מסובב את הידיים ופונה למעלה. תנסו לא למתוח יותר מדי, להיות בשלב בתנועה שאתם יכולים לנשום חופשי, הבטן ממש נושמת. אני לא רוצה עכשיו להיות פה ולהרגיש שאני מותח, אבל שאני לא מסוגל לנשום, זה לא המטרה. המטרה זה להיות מסוגל לנשום.
אז אני יכול קצת לעשות את זה פחות בטווח, ואז לאט לאט עם כל סיבוב זה נהיה יותר חופשי, ובסופו של דבר גם הטווחים יתחילו לגדול. לעשות את זה בצורה באמת עדינה, בטווח שכיף לנו ונוח לנו לעשות אותו. שאיפה כלפי מעלה, אני מזכיר את הקודקוד קצת אחורה עם סנטר כלפי מעלה, והידיים חוזרות בנשיפה. ידיים חוזרות בנשיפה. נעשה את התרגיל הזה עוד קצת. תרגיל מעולה, כשעושים אותו בלי מאמץ, מעולה לשרפת, לצלעות, לזוקפי הגב, לשרירים הקטנים בין החוליות ובין הצלעות שאחראים על הנשימה שלנו בעצם, אחראים על פתיחה של כל הגוף בבית החזה, כדי לאפשר לריאות לנשום. בעצם הריאות הן לא אלה שעושות את הנשימה בגוף. בואו, בזמן שאני מסביר נמשיך את התרגיל, סליחה שעצרתי. אני מנסה להסביר שהריאות הן לא אלה שעושות את הפעולה של הנשימה בגוף. הריאות הן רק המאגרים של האוויר. מה שבאמת עושה את הנשימה זה השרירים. השרירים של כל הגב. השרפת כמובן גם, שרירי הבטן, החזה, בין הצלעות, זוקפי הגב. וברגע שהשרירים פותחים את כל הגוף ואת כלוב הצלעות, נוצרת יניקה של האוויר, ואז האוויר פשוט נכנס בגלל היניקה. הגוף מתרחב, פיזית יותר אין לה, זאת אומרת פיזית זה יוצר מצב שהגוף יוצר יניקה, כן? כמו בלון שמתרחב, יוצר יניקה של האוויר. מתכווץ, ההפך, דחיסה וכל האוויר יוצא. עושה 3 פעמים, 3 חזרות אחרונות של התרגיל. שאיפה כלפי מעלה. יופי. שים את הידיים על המותניים. קצת לנוח. ננסה ליישר את הגב. רק להרגיש איך הגוף נושם. מה קורה שם, מה השתנה. ממש חצי דקה פשוט לנוח ולהרגיש מה התופעות, מה ההבדלים, מה קורה שם, מה זז. המורה שלי היה תמיד אומר, עדיין תמיד אומר, מה זז ומה לא זז. לבדוק מה בגוף זז, מה לא זז. וכמובן השלב הבא, מה שלא זז, איך אנחנו מזיזים אותו. אז כמה פשוט שזה נשמע, זה דורש הרבה עשייה. חלקכם מכירים, חלקכם זה די חדש, ואני שמח קודם כל שאתם פה, שאנחנו באמת עובדים, חולקים את הזמן המשותף ובאמת עושים עבודה. כל אחד ואחת פה, זה לא מובן מאליו, במיוחד בשישי בערב. אם אתם באתם והקדשתם את הזמן ואתם פה איתי,
וגם עושים את הדברים, תדעו שהכל אפשרי עבורכם. באמת, זה בדוק, זה ידוע. הכל אפשרי. אפשרי שיקום, אפשרי להישאר יותר בריאים ליותר זמן. אפשרי, וזה אפילו די פשוט. לא צריך להתאמץ יותר מדי. בסדר? לדקות האחרונות של האימון, של התרגול, אני רוצה שנקום בחזרה. מי שכמובן לא יכול לקום, מוזמן לשבת. אנחנו נעבוד על הרגליים בתנועות סיבוביות. אפשר גם לקחת משענת, כיסא, ניקח רגל אחת, נשים את הכריות, תסתכלו ממש מהצד, כריות של רגל אחת, אני שם בקו של העקב של הרגל השנייה, ואנחנו מתחילים לסובב את העקב בסיבובים, בעיגולים, ותוך כדי לשחרר את הנשימה, לשחרר את הבטן, פשוט לסובב, בלי להתאמץ, וכל פעם להסתכל על אזור אחר בגוף, מה קורה בו בזמן שאנחנו עושים את התרגיל, מה קורה בברך, האם היא מגבילה את התנועה, מפריעה לתנועה, או שהיא בסדר גמור, או שהיא עוד יותר משתחררת. מה קורה עם האגן פה? האם הוא גם קשור, או שהוא תקוע באמצע וזה רק הרגל? מה קורה עם הכתפיים? רגע אחד, יש לי פה שאלה. רות, את רוצה לשאול משהו? שנייה אחת. רות, את יכולה לשאול אם יש לך שאלה? אם בטעות לחצת, אז אנחנו ברשותך נמשיך. ממשיכים בסיבובים. כן, רות. אני פשוט רוצה לדעת, אני רוצה כן. להגיד לך שאני חולת נוירופתיה והרגליים שלי מאוד בוערות. בוערות. בוערות, מה זה בוערות? ויש לי גם פיברומלגיה. אז אני מנסה להתחבר לתרגילים המקסימים. אתה ממש מקסים, אתה מעביר כל תודה כך רבה. טוב. לא, זה מאוד, אני מכירה את זה, כי שאני עשיתי הרבה, ועד לפני שנה הייתי עושה המון, כמו, אתה יודע, צ'ינקונג ויוגה וכל הדברים האלה. מעולה. בגלל שהמצב שלי החמיר, אז כן. כל הדברים האלה קשה לי. אפילו אני ניסיתי היום מההתחלה, לא יודעת, אני לא מזיז לי כלום. זאת אומרת, אני לא מרגישה למשל עם הרגליים, מה זה כואבות לי? מה זה אז בוערות לי? לאט לאט בעדינות, כן, תנסי כל דבר לפרק לדברים הכי פשוטים, הכי בסיס. בסדר, אם צריך ממש להיעזר, לשים משענת איזושהי על כיסא, על ספה, על הקיר, להישאר. לך, פשוט אני כל כך, התרגילים, אני זוכרת אותם. אני מבין מה זה? זה מצוין, זה דברים שאתה מעביר עם האצבעות ועם כל הדברים האלה, אבל אני מנסה טוב שאני מנסה, כן, אבל אני רוצה כאילו תגובה, אתה מבין? אז אני, אולי בגלל הפיברומלגיה, כי אתה יודע, זה בעיה של שרירים ושל כל הדברים האלה, ולנeuropתיה גם זה, אחד הסיבות שהרגליים שלי בוערות זה בגלל המחלה הזאת, הנeuropתיה, שהעצבים נפגעו. ברור, זה... בדיקת MG, כן, הם גילו, תקופה ארוכה התלוננתי על רגליים בוערות, ובסוף עשו את הבדיקה ואמרו שכל העצבים נפגעו. אז מה זה בוערות לי? אש. קשה לי לעמוד, קשה לי לדרוך, קשה לי ללכת, אפילו בשכיבה במיטה בוערות, אין. אז אני מודה לך. קודם כל, תודה לך גם על השיתוף.
ועל השאלה זה באמת, יש לנו לכל אחד יש איזה שהן מגבלות, כמובן, לא כל אחד יכול לעשות, גם אני יש דברים ביוגה שאני לא אצליח לעשות, כן, לשים את שתי הרגליים מאחורי הראש ולעמוד ככה עם הידיים, אלה דברים שכל אחד יש את המגבלות שלו ואת הזה, מה שכן, כל מה שאת כן יכולה לעשות תתמידי ותנסי לפרק את הכל לשלבים הכי בסיסיים, הכי בסיס, הכי קל, הכי פשוט, ושהכי הרבה ישתתף מהגוף כדי שכל הלחץ יתפזר בשאר חלקי הגוף. אפילו שיש כאבים? אפילו שיש כאבים, לקחת את הדברים הכי פשוטים, לא כאלה שממש את צועקת מכאבים, אלא באמת עד הגבול שאת יכולה לעשות, ולפרק את זה לצורה שבאמת הכי לאט, את רואה אם אני ממש לאט, אולי זה קצת יותר, לעדן את זה בעין, לעדן את התנועה, לעדן את הסיבוב, לעדן את הכאבים גם. בסדר? אם את לא יכולה עם הקצב, תורידי קצת קצב, אם את לא יכולה עם הטווח וזה קשה לך בטווח, תורידי קצת, תעשי סיבוב קצת יותר קטן. העיקר שכן תמשיכי לעשות את מה שאת כן יכולה, לאט לאט, אלא אם כן רופא ממליץ לך לגמרי אחרת, והיה איזשהו או שבר או טראומה רצינית או ניתוחים, זה כבר סיפור קצת אחר. אבל מה שכן יכול לזוז, אנחנו חייבים להתחיל להזיז אותו, ולגרום לשאר החלקים להשתתף בתנועה ובפעילות. זאת המטרה. בסדר? תודה. אנחנו נמשיך ככה. תודה לך, רות. אנחנו נמשיך. הרגל השנייה, גם כמובן, אנחנו מסולדים. נעבור על זה קצת יותר מהר, כבר נשאר לנו פחות זמן. אבל תודה רבה על השיתוף, רות, ובאמת נתת פה כמה נקודות לחשוב עליהם ולהסתכל עליהם, שגם, נכון, לא כולם יכולים לעשות את כל התרגילים, לא כולם יכולים לעשות הכל. הרבה פעמים ביוגה אומרים מה שכואב לא לעשות. זה לא כזה עניין של כואב, עניין פה זה באמת להתחיל לבדוק את הגבולות, לבדוק מה זז ומה לא זז, התנועות מאוד פשוטות, ואם אתם צריכים אפשר לפשט אותם עוד יותר לבסיס של הבסיס. באמת. אותו דבר, אותם סיבובים, אפשר לשבת וממש כך לתפוס יד אחת ולהתחיל לסובב את הפרסול ואת הרגל עם היד. אותו דבר אפשר לעשות בהרבה וריאציות עוד יותר קלות, עוד יותר פשוטות. חלקם יהיו פחות קלות, חלקם יותר קלות, אבל כל הזמן לחקור את עצמנו ולבדוק מה אנחנו יכולים לעשות. עכשיו אנחנו נעבור לברכיים. ממש סיבוב של הברך, ברך אחת, אך ורק ברך אחת. אני מצייר את העיגולים במרחב הזה. אתם מצליחים לראות, אני מקווה? ברך אחת ושתי ברכיים ביחד גם. שתי ברכיים מתחילות לזוז לאותו כיוון, ואנחנו בעצם מציירים איתם עיגולים. קלים, איטיים, זו תנועה שהיא מאוד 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 קלילה, מאוד איטית, ואם קשה לכם, לעשות את זה עוד יותר לאט, עוד יותר קליל. ממש לנשוך את כל הלחץ החוצה, וצד שני. אתם רואים שאני ממש יורד אל הברכיים. אנחנו עלינו מהקרסול לברכיים, עכשיו מסובבים לצד השני. כל פעם. אני מנסה לעדן עוד יותר את התנועה, לפשט אותה עוד יותר, כי זה מה שיגרום לגוף לשקם את עצמו. כמו תרגילים ממש כמו אצל פיזיותרפיה, כמו זה, תרגילים הכי פשוטים, הם עובדים מאוד מאוד טוב כשעושים אותם בהתמדה לאורך זמן. ועכשיו דבר אחרון, תרגיל אחרון, אנחנו נעשה סיבובים של האגן.
לא רואים לי את הפנים. נעשה סיבובים של האגן. עלינו מהקרסול, דרך אל האגן. גם סיבובים מאוד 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 פשוטים, מאוד עדינים. לא צריך להסתבך פה. הראש יחסית במקום, לא לנסות לטלטל יותר מדי את הראש. יחסית במקום, כי זה אומר לנו שהאגן הוא זה שיוצא מהקו, הוא מתחיל את התנועה. וצד שני כמובן. בדיוק. חבר'ה, אתם מעולים, אני רואה אתכם פה בזום, בווידאו, באמת שאתם מעולים, אין לי מילים. אנחנו נסיים את השיעור, רגע, ועוד משהו אחד קטן. אנחנו נעשה קצת תפיחות על הגוף, על עצם הבריח, ממש תפיחות ככה עם האצבעות. זה ייתן לנו מסאז' קטן לאזור הכתפיים העליונות, עצם הבריח. אני מנסה ממש לדפוק עם קצות האצבעות כמו פטישים קטנים, לזרוק אותם, ונעלה לאט לאט לכיוון אל הצוואר, אל הגרון. ממש תפיחות כאלה קלות. נעלה אל הלסת. ממש תפיחות על הלסת, על הסנטר למטה, ועל הלסת, ומאחורי האוזניים אל העורף, ומעבר למצח. ועכשיו למעלה אנחנו הולכים בתפיחות מהאמצע לצדדים, ואז מאחורה אנחנו הולכים בקו ישר קדימה. יוצא מהאמצע, חוזר מלמעלה. יוצא מפה, בסיבוב הזה, חוזר מלמעלה. כי ככה בעצם הזרימת דם הולכת בסינוסים של הגולגולת. יש לנו את הסינוס הקורונרי והסינוס הסגיטלי שהולך לפה. אז אנחנו מעודדים את זרימת הדם. תפיחות קלות אל הכיוון. ובזה אנחנו נסיים להיום.